שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין סלטים טעימים וקלים להכנה. סלט שומר וגזר. המצרכים הם 2 כפות שמן זית, מלח ופלפל שחור לפי הטעם, כף חומץ, 3 כפות מיץ לימון, שמיר, 2 גזרים חתוכים לרצועות ו2 שומר. אופן ההכנה: אני מסירה את הגבעולים של השומר, חוצה לשניים ומסירה את החלק הקשה מהאמצע. ופורסת לפרוסות דקות. אני קוצצת את השמיר. אני שמה את המצרכים בקערה גדולה. מלח ופלפל שחור לפי הטעם ומערבבת. והסלט מוכן. רצוי להשאיר במקרר למשך הלילה לספיגת הטעמים. סלט חצילים עם חציל קלוי בתנור. המצרכים הם חציל אחד גדול, חצי לימון, מלח ופלפל שחור, 3 שיני שום קצוצים, כוסברה קצוצה, עגבנייה חתוכה לקוביות וכף שמן זית. אופן ההכנה: קליתי את החציל בתנור, קילפתי את הקליפה, העברתי למסננת לסנן מהנוזלים והעברתי לקערה. הוספתי את המצרכים לקערה, ערבבתי מעט, מלח ופלפל שחור לפי הטעם ומערבבת. והסלט מוכן. סלט סלק ותפוז. המצרכים הם מלח ופלפל שחור לפי הטעם, חצי כפית כמון, סלק מבושל עד לריכוך, כוסברה קצוצה, 2 כפות דבש, בצל קטן חתוך לפרוסות, תפוז חתוך לקוביות, 2 כפות שמן זית, 2 שיני שום קצוצים, מיץ מלימון אחד סחוט, כוס מים מהסלק המבושל ו2 כפות בלסמיק ויניגר. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את כל המצרכים, מלח ופלפל שחור לפי הטעם ומערבבת. והסלט מוכן. רצוי להשאיר במקרר למשך הלילה לספיגת הטעמים, למחרת להגיש בלי הנוזלים. סלט משלוש צבעים של שועית. המצרכים הם שועית שחורה, לבנה ואדומה שהשריתי כל הלילה במים ובישלתי עד לריכוך, כוסברה קצוצה, בצל קטן חתוך לפרוסות, כף דבש, כף ממיץ לימון סחוט, כף חומץ, כף שמן זית,
פלפל שחור ומלח לפי הטעם וכף בלסמיק ויניגר. אופן ההכנה: אני שמה את כל המצרכים בקערה. מלח ופלפל שחור לפי הטעם. מערבבת והסלט מוכן. סלט תירס, גרגירי חומוס וצנונית. גרגירי חומוס שהשריתי כל הלילה במים ובישלתי עד לריכוך. המצרכים הם גרגירי תירס, כוסברה קצוצה, בצל קטן קצוץ, 2 צנוניות חתוכות לרבע, כף דבש, 2 כפות ממיץ לימון סחוט, כף חומץ, כף שמן זית, פלפל שחור ומלח לפי הטעם. אופן ההכנה: אני קוצצת את הצנוניות. אני שמה בקערה את כל המצרכים. אני מוסיפה מלח ופלפל שחור לפי הטעם, מוסיפה את הכוסברה ומערבבת. והסלט מוכן. סלט סלק ותפוח אדמה. המצרכים הם תפוחי אדמה קטנים מקולפים מבושלים עד לריכוך, 2 סלק מבושל עד לריכוך חתוך לפרוסות, בצל קטן חתוך לפרוסות, 3 שיני שום קצוץ, 2 כפות ממיץ לימון סחוט, 2 כפות שמן זית, רבע כפית כמון, פלפל שחור ומלח לפי הטעם, וכוסברה קצוצה. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את כל המצרכים. אני מוסיפה מלח ופלפל שחור לפי הטעם, מוסיפה כוסברה קצוצה ומערבבת. והסלט מוכן. סלט מלפפונים. אני חותכת מלפפונים לפרוסות באלכסון, מוסיפה כוסברה קצוצה, מלח ופלפל שחור לפי הטעם, מעט מיץ לימון ושמן זית ומערבבת, והסלט מוכן. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.